אני הולך לשחק במשחק בעונה החדשה של זה שיצא היום. בוא ניכנס אליו לפי סימים. לא, היה שם מישהו על 49. הנה, קדימה. אני כבר שרדתי 9 ימים. הנה, עונה של הדגים האלה. לא שיחקתי עדיין, אז אני הולך, נראה לי שאחרים נטשו אותי. אני לבד. אני עצוב, אני לא לבד. התחלתי עם שתי... כן, לשנייה חשבתי שאני לבד. למה אני לבד? לא, יש כאן דגל כחול, מה יש פה? דגים. בוא נראה מה יש פה. טייס. בוא נראה. אני הולכת לדוג לקחת דגים. איך עושים את זה? מה? מה? כאילו, איך אני אומר לדעת? בואו מחכים, כן, לחכות. זה התחיל. לא דגתי כלום, לא קיבלתי כלום. טוב, אני אשאיר את זה לאחר כך, אני לא יודע לדוג. אי אפשר לקרוא לי מחנאי. אי אפשר לקרוא לי מחנאי. הנה מחנה. פותחים צ'סט, ואני עדיין מצלם כי אני ככה. יש כאן שוטגן, לא שוטגן. בואו נבזבז את היריות שלי על ארנבים. עכשיו אין לי כוח לעוד. קדימה, לקחת. למה אי אפשר לשרוף את האוכל אבל? נו. וואו, באמת. יאללה, לחצוב. A few moments later. קדימה. לילה כן, כי עבר 5 שנים לפחות עד שחצבתי את העץ. אוי, מפלצת. בוא, אני ארכוב עלייך. בואי. לא. עכשיו את מפחדת ממני. לאן נעלמה? אוי, יש כאן מערה. איזה כיף לי. שאני אצליח להרוג את הזאבים אני אמשיך. אני לא מתתי. כן, אני לא מתתי.